אנחנו בסוף ינואר, חורף, גשם, קר, הסופה אלפיס מכה אותנו, שלג בירושלים. אבל אצלי פה, תראו את השזרוע, איזה מדהים. כולם מרים צ'עים צהובים, דרבן מתייבש, קוקויו, אל טורו, הכל צהוב. אבל אצלנו פה במרכז, מי שעשה שזרוע בסתיו, נהנה בחורף. שזרוע 4 שבועות אחרי זריעה. יש נביטה מאוד יפה. זה הזמן שצריך לדשן בדישון חנקני, כדי ממש לגרום לו להתעבות ולגדול ולהתרחב. היום עכשיו העלים מאוד מאוד דקים וקטנים, ודישון בשלב הזה פותח אותו מאוד, אבל מצד שני הנבטים הצעירים מאוד מאוד רגישים לדישון חנקני. בגלל שיש לי פה הרבה קרחות, יש פה שזרועה, אבל לא מספיק. אז בגלל שיש לי הרבה קרחות, החלטתי לעשות שזרוע נוסף, עיבוי אני קורא לזה, ועוד שבועיים אני אדשן בחנקן. עכשיו תראו, לא רק שאני מדשן בחורף, גופרת המון, ממש, בכמות ממש ממש קטנה, אני גם משקה. ולא רק זה, עוד יורד גשם היום. למה אני עושה את כל זה? כי מספיק לי שעה שיש גופרת המון על ה... נבטוטים הקטנים האלה ללא מים, והדשן פשוט שורף את כל השזרוע החדש, את כל הנבטים החדשים, הכל נשרף. לכן אני חייב להשקות אחרי דישון של נבטים כאלה צעירים. אין להם שום סבילות למליחות גבוהה או לדישון גבוה או להרבה דשן בעצם. עכשיו אנחנו בראשון ליולי 2021, וניתן לראות את הדשא אל תורו שלנו שהוא ברמה יפה. אבל תמיד לכל המשזרעים אני אומר, תקשיבו, בראשון ליולי תהיה מלחמה בין השזרוע לבין הדשא הקיים. את כל הטאץ' שזה בעצם השזרוע של החורף, ועכשיו האל תורו שלי יוכל לסגשג בחזרה. מה שקורה שפה, בגלל שהיה פה הרבה צל, אז השזרוע סגסג פה הרבה יותר, ודווקא האל תורו שלי רוב החורף כמעט לא גדל. ועכשיו שהאל תורו מנסה לסגסג, הוא מתחרה בשזרוע, אבל השזרוע מת מהחום. אז אפשר לראות פה ממש את כל הטאץ' הזה, את כל הדשא המת הזה. עוד פעם, זה לא האל תורו שלי, זה לא מחלה או משהו, זה עדיין שזרועים שעוד גדלים, דקים כאלה, לעומת האל תורו שהוא הרבה יותר רחב. וכל מי שמבקש שזרועים בחורף, אני אומר לו, תקשיבו, ביולי-אוגוסט יהיה לכם איזושהי החלפה, אבל צריך לדעת את זה שעושים שזרוע. אז עוד פעם, אנחנו באמצע הקיץ, אבל חושבים על זה באוקטובר-נובמבר שעושים את השזרוע. חודש אחרי השזרוע שכל הנבטים יצאו, אנחנו רוצים שהנבטים ייפתחו ושיראו את הדשא. אפשר לראות פה מלא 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 נבטים. זה הדשא, השזרוע. אבל הוא לא מספיק גדול. אז אנחנו מפזרים חנקן כדי שיתחיל להתפתח כמו שצריך. ממש, זה דרבן, וממש לא רואים פה את השזרוע, אבל יש אלפי נבטוטים קטנים שרוצים לגדול ולהתפתח. אנחנו בראשון לינואר, עדיין קר וזה לא עונת גדילה, אבל מספיק 3 ימי שמש והשזרוע נפתח וגדל מדהים. זה מפזרת פשוטה, בערך, אני עובד עם גופרת המון, חומר מאוד עדין יחסית. תראו איזה יופי השזרוע, איזה צבע ירוק יהיה. איזה מדהים. מעכשיו מתחילים ליהנות ממנו עד האביב. אביב קיץ, אני אהנה מדשא ירוק, ירוק חזק, אפשר לקסח אותו גם, אפשר להשאיר אותו קצת גבוה, ופשוט דשא מדהים בחורף, רייגרס וטולפסקיו, שילוב של שניהם. אז תעשו שזרועים מי שרוצה. אני אישית מעדיף דשא צהוב בחורף, שהגינה תנוח קצת, אבל מי שמתעקש ואוהב, אז זו הדרך, זו השיטה. שיהיה לכם בהצלחה. רן החום אגרונום.
יאללה ביי.